רק תגיד לי איפה הייתה 50 שנה. חיפשתי אותך, אתה היה. חיפשת אותך. 50 שנה למלחמת יום כיפור הם גם 50 שנה למפגש הראשון בין אלברט לאליעזר. זה השוט. זה, כאן, כאן יש שוט קל. שוט קל. הנה. זה הבחור שלנו. בוא אנחנו עולים. זה קורה פחות מיממה, אחרי ההזעקה המפורסמת, בשדה הקרב ברמת הגולן. אתה מסתדר? השניים האלה, היום בני יותר מ-70, היו אז סביב גיל 25, כשהם נקראו באופן פתאומי למלחמה. אני בבית, מתעורר בבוקר, מספר לחבר שבא לבקר אותי בשעות הבוקר המוקדמות, שחלמתי חלום שפורצת מלחמה. עברו כמה דקות, מגיע איזשהו אופנוע עם ארגז, עוצר ליד הבית, שואל מי זה אלברט, ניגש אליי, נותן לי צו 8, אחרי משהו כמו שעתיים, אני על אוטובוס לכיוון פילון. בזיכרון שלי, אנחנו מגיעים ממש בהתחלה לכיוון רמת הגולן, חוטפים פגז. אלברט עזב את הטנק שלו וחבר לטנק אחר. אחרי שעות ספורות של לחימה, גם הטנק השני נפגע, ושלושת חברי הצוות שבו נהרגו במקום. הוא הצליח לברוח. ואז רצתי לטנק שלישי, שזה היה הטנק של אליעזר. ראינו מישהו נמלט מטנק פגוע, הגיע אלינו עם שיער ארוך, שפם. אליעזר שאל אותי מה תפקידי בטנק, עניתי שאני נהג, הוא יצא מתא הנהג, החלפתי אותו בתוך תא הנהג, והוא עצמו לקח פיקוד על הטנק. נעמדתי להיות מפקדת. כלומר, כרגע הצוות הוא נהג שברגע זה נמלט מטנק שחטף פגיעה, מפקד טנק שבעולם לא פיקד על טנק בזמן ירי אפילו, ושני צוות מנוסים. הם לחמו יחד בקרב הבלימה, בשתי היממות הקריטיות, שבהן ההתארגנות החצי פיראטית הזאת של חיילי סדיר מחצאי צוותים וחיילי מילואים נטולי ציוד, הצליחו לעצור את ההתקדמות של הצבא הסורי בשטח ישראל. אדם שלא היה תחת אש וחווה את האימה של מלחמה, לא יכול להבין את זה. אי אפשר להבין, זה כמו ששאלו, אפילו דבר בסיסי. כמו, מה, לא החלפתם בגדים 10 ימים? לא. אבל בהזדמנות הראשונה שניתן היה להתארגן מחדש, השניים הללו התנתקו. הם שכחו את השמות זה של זה, או אולי אפילו לא ידעו אותם בזמן אמת. בקושי זוכר, אני זוכר פעם אחת בכל הימים האלה שאכלתי, פעם אחת. אני לא זוכר שינה, אני לא זוכר שיחה. כל מה שאנחנו עושים זה לחמש, לתדלק, לארגן את הטנק, לקראת יום לחימה הבאה. אני מניח שדיברנו, אבל זה נמחק. רק עכשיו, כשהתקשורת עוסקת ללא הפסקה במועד העגול הזה, 50 שנה למלחמה, אליעזר החליט לצאת למסע ולחפש את הנהג ההוא שפגש ביום השני למלחמה בשדה הקרב. זכרתי דבר אחד עליו, שיש לו שפם ושיער ארוך. כדי שהשניים הללו ייפגשו בסופו של דבר, צריך היה לרתום משהו שב-73 לא ניתן היה אפילו לדמיין, את האינטרנט והרשתות החברתיות. אליעזר פרסם פוסט בפייסבוק שבו הוא גולל את הסיפור. אחרי לא מעט תהפוכות, צץ הקטע הזה שצילם מוטי קירשנבאום ביום הרביעי למלחמה. מה אתה ראית כנהג? הרבה נכון שנהג לא רואה, אבל הרגשתי את הפגיעות. ראיתי את הנוטטים שירו לעברנו. וזה הגיע לתותחן שלי, והוא שלח אליי, ואז עשיתי אוריקה. יופ, יש לי את התמונה, יש לי את הפנים. החייל לא מזוהה, ורק אחרי אלפי לייקים ושיתופים, ביתו של אלברט רואה את הפוסט ומגיבה, מדובר באבא שלי. למה אתה כותב שם שאת חייב לו התנצלות? כי בעולם נורמלי, לקחת בן אדם שעכשיו אולי קרה לו משהו נורא, אולי נרגון שהצוות שלו, ולא לדבר איתו, שום דברי נימוסים. שלושתם לא יצאו מהטנק. אתה אומר, לא, כנס לטנק, כנס, גור מדפים, כנס, יאללה, הודרו בני למעלה, יאללה, נלחמים. במבט של חיים נורמליים, זה לא נורמלי, ככה לא מתנהגים לבן אדם. אתה זכרת את זה? אני זכרתי משהו שהפריע לי הרבה שנים. איך מתייחסים לאנשים בזמן מלחמה? אין לך שום ערך למעשה. אף אחד לא מתעניין מה אתה מרגיש. יצאת, נפגעו אנשים, נהרגו, עם כל הכבוד, כנס, תעשה את העבודה.
זה באיזשהו מקום. ישב לי באיזשהו מקום. התחקתי המון דברים. המון דברים שלא רציתי לזכור. אני באתי חברים הכי טובים שם. זה הסיפור שלנו כאן. כשהמלחמה נגמרה, חזרה לשגרה שאהבה אותם. יצאנו למלחמה, חזרנו אחרי 6 חודשים הביתה. אין עסק. ואז נולד לי הבן הראשון. ראיתי אותו במשך חצי שנה 5 פעמים. אני זוכר, ספרתי כל פעם. עכשיו, בני ה-20 של מלחמת יום כיפור הם כבר בני 70. אני כל כך נהנה לקום בבוקר כשאני לא צריך לתכנן כלום. הנכדים כולם אצלי, וכל שבת זה בסביבות ה-20 איש אצלי בבית. יש מה לעשות, לא חסר. בניגוד לאחרים, הם לא נשארו בשדה הקרב, לא פיזית ולא נפשית, אבל המלחמה הזו והיום הזה הוא אירוע מעצב עבורם, גם אחרי הפגישה המרגשת, גם אחרי 50 שנה.